להכין את הנירות לכובד שבת להבריא קרצפות לכובד שבת בינתיים זוז, נו זוז מהמטבח הכל לכבוד שבת ישום, אתה יכול לעזור לי בבקשה לסדר? לא עכשיו, אחר כך. מה אחר כך? אין זמן, עוד רגע שבת. גם לי אין זמן, עוד רגע ראש חודש אב. מה הקשר? שמראש חודש אב לא אוכלים בשר, אז אני חייב לאכול. שלום לכל מי שמפגנים לעצמם, שתי דקות על הפרשה באמצע יום שישי ערב ראש חודש אב. האמת, לא כל כך מרגישים את ראש חודש אב. בדרך כלל, ראש חודש אב זה זמן שבו מתחילים למעט בשמחה. כל אחד לפי המנהגים שלו, יש שכבר לא אוכלים בשר, לא שותים יין. ובכל זאת, לפי כל המנהגים, השמחה קצת יורדת ביום הזה. אבל אנחנו השנה נכנסים לשבת כאילו כלום. מה בכל זאת יש לנו מראש חודש אב השבת? האמת שהתאריך הזה מופיע בפרשה. מסופר לנו שאהרון הכהן נפטר בראש חודש אב. זה אומר שראש חודש אב זה יום שקשור לאהרון הכהן, שהיה אוהב שלום ורודף שלום, אוהב את הבריות ומקרבן לתורה. ראש חודש אב זה זמן לא למעט בשמחה, הפעם, אלא זמן להרבות, שלום, אהבה, ויתור, הקשבה. אחרי שבת אנחנו גם ניכנס כנראה לימי האבל, אבל גם זה יהיה מתוך תקווה לבניין ירושלים באהבה. שבת שלום וחודש טוב. שמעת? בשבת אפשר לאכול מה שרוצים. זה יהיה רבות, אני כבר אוכל. אז אולי תוותר קצת בשביל לעזור? טוב, אני בא.